את הגדר, אה? זה מה שלקחת. מה קורה פה? שלכם, במשרד שלי. רציתי לצאת לסיור במרכז יצחק רבין. סתומר ויוני ישמחו להצטרף אליי. מה? צריכים ללמד אותם לכך, שידעו שאיתנו אסור להתעסק. יום הזיכרון ה-20 ליצחק רבין בערוץ הילדים. יש שתי אפשרויות, או לחיות על חרבנו, או לנסות להגיע לשלום. לאן נעלם נמני? ראשון ב-3 בערוץ הילדים.